בגרמניה אספו את כלי הנשק ומספר המתים וההרוגים והנרצחים ירד ב-60%. נקווה. תודה לך אורן נהרי. ושלום גם לך, ניצב משנה בדימוס אבי דוידוביץ', היום במרכז האוניברסיטאי באריאל. שלום לך. שלום רב. ובכן, שמענו על התרבות, אולי נחזור באמת לבעיה של האדם האחד. איך מגלים אותו? לפני, אחרי? איך עושים את הפרופיל שלו? זאת שאלת השאלות. בהנחה ולא מדובר באדם שפועל על רקע של עבירות שנאה, של hate crime, ושהוא לא קשור לאיזושהי קאט או לאיזושהי קבוצה אידיאולוגית שמבצע את הרצח הזה, את הרצח ההמוני הזה על רקע אידיאולוגי, אלא מדובר במשהו אישי, באדם שמבצע את זה על בסיס אינדיבידואלי לחלוטין, בדרך כלל אם זה העניין, כשהוא מבצע את זה מתוך איזושהי הפרעה אישיותית חריפה, או אולי איזשהו מצב של חולי נפשי. כמובן שכאן אני לא בטוח שאנחנו נוכל לברר את כל העובדות, כי בסופו של דבר היורה לא נשאר בחיים. אבל האנשים שמבצעים את זה כאמור על משהו מאוד מאוד אישיותי, הם בדרך כלל מאוד מאוד מסתגרים. אז זהו, תראה, אנחנו אפיינו אותם קודם, לא יודע אם שמעת, דיברנו עם אורן, על אנשים צעירים, לבנים, שבאמת הם מסוגרים וכדומה, ומדובר, אורן דיבר על לפחות 70 מקרים שידועים בתרבות האמריקאית. זה לא נותן לנו איזשהו פרופיל קולקטיבי שאנחנו יכולים להסתכל עליו ואולי גם לאבחן אותו לפני שזה מתרחש? האבחון לפני שמתרחש הפשע הנורא הזה הוא מאוד מאוד בעייתי, כי כאמור האנשים האלו הם מסתגרים, הם בדרך כלל נוטים למופנמות, הם בדרך כלל לא משתפים אחרים בתכנון שלהם ובמעשים שלהם, אלא אם כן מדובר בכל מיני סטוקרים, כל מיני אנשים שנדבקים בהטרדה מאיימת ונדבקים לאיזושהי דמות. האנשים האלו שואבים רעיונות מתוך הטלוויזיה, מתוך הקולנוע, אם מתוך מקרים אמיתיים או מתוך מקרים דמיוניים. הלמידה, החיקוי, הוא מאפיין מאוד מאוד חשוב אצל האנשים האלו. הם בהחלט שואבים רעיונות. אז יכול להיות שבאמת עכשיו צריך להיות באמת זהירים כפליים אחרי מה שקרה בניוטאון, כי יכול להיות שיש ממש עכשיו שאנחנו מדברים אנשים שמנסים לחקות את המעשה הזה. בוודאי. אנחנו יודעים את זה בוודאות מתוך מקרים שאנשים שהשאירו מכתבים אחרי שהם ביצעו מעשים כאלו ואיבדו את חייהם, אבל הם השאירו מכתבים, או אנשים שנשארו בחיים. למשל, אותו מתנקה שירה בנשיא רייגן, כן, עשה את המעשה מתוך הזדהות עמוקה עם הסרט נהג מונית, שגם הוא סוג של ויג'לנט, ומתוך סטוקינג על ג'ודי פוסטר השחקנית. התופעה של הוויג'ילנטיות, כפי שאורן נהרי הזכיר, היא אכן מוטיב תרבותי מאוד מאוד משמעותי בתרבות האמריקאית. רק בשבוע שעבר, ביום רביעי, הוצא להורג נאשם שביצע 9 מקרי רצח בעבריינות סדרתית, לא במס מרדר, לא ברצח המוני, שזה אירוע אחד שבו נרצחים יותר מ3 אנשים, אלא בסדרה של עבירות, כשיש איזושהי תקופה של התקררות בין מקרה למקרה. כאשר שם המניע היה מניע של סחר בסמים, אבל הוא במשפטו התייצב במשפט בפלורידה, במחוז דייד, בדייד קאונטי, והתייצב מול המשבעים וניסה לשכנע אותם שמה שהוא ביצע לא היה מתוך רקע של סמים, אלא כסוג של ויג'לנט, כאחד שמנקה את הרחובות, כאחד שמסלק את כל הסוחרי סמים האלו, שבגללם הילדים של המושבעים לא יכולים לצאת לרחוב. כן. עכשיו, יש דרך שבה מערכת החינוך האמריקאית, מורים, מנהלים, יכולים להתמודד עם תלמידים כאלה, אולי באמת להבחין אותם, לראות, לנסות לטפל, להסתכל בתלמידים ולהגיד, בואו נראה מה קורה איתם? כן, צריך להביט על אנשים שמשנים את ההתנהגות, שההסתגרות שלהם פתאום מקבלת מימד יותר דרמטי, שהם פתאום פונים יותר להתעניינות בכלי נשק ובירי, מבצעים מטווחים. הייתה לנו בשנות ה-70 יורה בתל אביב שירתה בקו 5 בצעירים, שהיא נתפסה תודות לכך שמנהל המטווח שם לב והבחין שהיא באה להתאמן בצורה מוגזמת בנשק. כן. זאת אומרת, ישנם מאפיינים שאם הסביבה הקרובה, משפחה, חברים, בית ספר, ישימו לב בשינוי באיזושהי התנהגות, בשינוי בדפוסי ההתעניינות של אותו אדם, זה בהחלט יכול לעבוד כאיזשהו...